שלום לכם מהעולם בעין צרה. זה לדרך משחק מספר 3 בסדרת רבע הגמר בין עירוני נהריה לבין פתאל אילת שמובילה 2-0 בסדרה הזאת. נהריה כבר מן הצד השני. ווייט, ווייט מחזיר לקדיר. עושה את זה טוב מאוד על ישי קדיר, הוא מסיים את זה טוב מאוד על ישי קדיר. פרקוביץ' מוציא את אסנטי, אומר רוצה את הכדור, אסנטי נותן לו טוב מאוד, ומייקל אומר עושה את ההתקפה הזאת. ווייט מיד משווה. כך כבר מדייק בהתקפה הראשונה של נהריה ברבע השני, אלא תנסה להניש מן הצד השני, זה יוצא לסמכון. סמכון שוב מדייק מחוץ לקשת, עמית סמכון. נהריה עם מחצית ראשונה התקפית רעה מאוד, והנה עכשיו עוד איבוד של פישר חטיפה של סמכון מן הצד השני, ועמית סמכון ממשיך עם המשחק המצוין שלוש. אז כאמור, נהריה עם מחצית ראשונה התקפית רעה מאוד, במיוחד יחסית לשני המשחקים הראשונים בסדרה, כאשר בינתיים בראון מדייק עם השלשה הזאת, ויש שאמרו שאולי זו הטקטיקה של נהריה. ונהריה מתקרבת, ברקוביץ' כמעט מאבד שם את הכדור, אבל ממשיך קדימה, מצליח להכניס את זה שם, להאוול, שיש לו את הנקודות, ויש לו את העבירה. ווייט עם הכדור לקדיר. קדיר מוציא את זה החוצה, הנה השלשה של דיאנדרי קיין שנכנסת. אבל קלארק יכול מיד להחזיר אותו. זה מה שהוא עושה. 59-57, מי תצליח לייצר ריצה או מיני ריצה, הכדור יוצא לאפיק ניסים לשלוש, ברוך הבא, אפיק ניסים, סנטי מולו, ווייט מצליח לעבור, שלוש שניות, שתי שניות, ווייט, יש לו את זה, ופתל אלת, ריצ'רד האוול, יש לו את זה להאוול, 76-72, שיוצא מהר מאוד קדימה, עודד קטש, יבקש פסק זמן אם יהיה כאן סל, קלארק, סל זה עבירה, נהריה קרובה, קרובה מאוד לקלארק, קלארק בחוץ, האוול על הריבאונד, האוול מתקן והיתרון של נהריה, אבל אלת לא מבטרת, אפיק ניסים מוציא את הכדור הזה לקיין, קיין עושה את הסיבוב, עושה את הנקודות וסוחט את העבירה, דיאנדרי קיין, זהו קליף ווייט, ווייט הולך על השלשה, יש לו את זה, קליף ווייט 86-85 לאילת. איזו דרמה כאן בעין צרה. שלשה ראשונה הערב של קליף ווייט. ברקוביץ' מוציא את זה לאומה. אומה מול סמכון, עובר אומה, זורק אומה, לא משאיר את זה החוצה. לבראון, לשלוש, בחוץ, קיין על הריבאונד, נגמר המשחק. 86-85. פתאל אילת עולה לפיינל פור, עירוני נהריה הולכת הביתה.